יישר כוח, חזק וברוך לידידנו זכי הרבים, הגאון רבי משולם כהן, וגם בסימן טוב ומזל טוב לרבי משולם שירס את בנו בשעה טובה ומוצלחת, יצליח הזיווג בעזרת השם, בשמחות של כולם, להצלחת חנה בת זהבה ופרח בת תקווה, רותי בת עידה מסעודה ושפיר בת רותי, וכן מרדכי בן רחל, בכלל כל ישראל, ושלום בן אסתר. טוב, אנחנו נדבר בעזרת השם בעניין של ההפטרה, הפטרת ירמיהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ההפטרה של השבוע, ההפטרה השנייה מתלתה דפורענותה, הפטרת שמעו דבר השם, והסימן של ההפטרות האלה זה דשח, דלת דברי ירמיהו, שין שמעו דבר השם, וחת חזון ישעיהו בן אמוץ. אז השנה חל ראש חודש מנחם אב בשבת קודש, והגמרא אומרת במסכת מגילה בדף למד א' עמוד א' למטה, שבדרך כלל שחל שבת עם ראש חודש, ההפטרה של אותה השבת תהיה בהפטרת סוף ישעיהו שם, בהפטרת השמיים כסאי. זאת אומרת, מדינה דה גמרא, כשראש חודש חל בשבת, אז מתהפך את היוצרות. במקום להפטיר הפטרה מעין השבוע, אנחנו מפטירים מהפטרת ראש חודש. מה עושים כשחל ראש חודש אב בשבת? איזה הפטרה אנחנו מפטירים? אומרת הגמרא, אנחנו מפטירים את ההפטרה, לא של הפטרת השבוע, לא של הפטרת השמיים כסאי, אלא הפטרת חזון ישעיהו בן אמוץ. זה דברי הגמרא במסכת מגילה דף למד א' עמוד ב'. אבל יש לנו עוד שתי שיטות. השיטה השנייה במסכת פסחים בדף מ' עמוד ב'. תוספות שם כותבים שההפטרה פעמים שאנחנו רואים שדברים של החכמים החיצוניים דחו את דברי רבותינו בדברי התלמוד. מה הפשט בדברי התוספות? וכי חכמים חיצוניים יכולים לבטל דברי התלמוד? החכמים חיצוניים לא הכוונה חכמים חיצוניים בעלמה, אלא פירושו של דבר חכמים חיצוניים שלא נכתבו בחכמי התלמוד, אלא הם חכמים אחרים שהם נכתבו בדברי המדרשים. ותוספות כותבים במסכת פסחים דף מ' עמוד ב', אומרים שהמנהג שלהם להפטיר השנה בהפטרת השמיים כסאי, ואנחנו לא נוהגים, לא כדברי העדות של רבותינו בתלמוד במגילה למד א' עמוד ב', הפטרת חזון השבת צריך להיות, ולא כדברי רבותינו חכמי התוספות במסכת פסחים דף מ' עמוד ב', שצריך להיות ההפטרה שבת השמיים כסאי, אלא אנחנו מפטירים בהפטרת שמעו דבר השם, שכך כתוב בפסיקתא, וכך הביאו גם חכמי התוספות במסכת מגילה בדף למד א' עמוד ב'. תוספות אומרים שגם כשראש חודש מנחם אב חל בשבת כמו השנה, ההפטרה שאנחנו נפטיר בבית הכנסת תהיה בהפטרת שמעו דבר השם, אלא שהמנהג שלנו להוסיף גם את הפסוק הראשון והפסוק האחרון מהפטרת השמיים כסאי. אבל עיקר ההפטרה שאנחנו מפטירים השבת תהיה כמו כל שנה בסדר תלדת פורענותה, שבה אנחנו מפטירים בספר ירמיהו בהפטרה של שמעו דבר השם. ההפטרה הזו התברכה בברכה גדולה וברכה מיוחדת שאנחנו מפטירים בה, גם יש בה את הפירוש של פסיקתא רבתי, יש לה פסקה מיוחדת ומפורשת אך ורק להסביר את דברי ההפטרה. אמנם הפסיקתא מדברת בעיקר על שני הפסוקים הראשונים של ההפטרה, אבל לכל הפחות יש לנו דברי רבותינו במדרשים שהסביר לנו את בפסיקתא, גם בפסיקתא רבתי וגם בפסיקתא דרב כהנא, יש לנו ביאורים נפלאים, נראה מהם בעזרת השם בשיעור לפי מה שיותיר לנו הזמן. רק מה נפתח בשאלה מעניינת בפירוש מתוק שפירש אותו הגאון חכם יחזקאל עזרא הלוי, זכר צדיק וקדוש לברכה. והוא אומר, מפרש כאן דבר נפלא. למה אנחנו מפטירים בדשח הזה? למה מפטירים בדברי שמעו וחזון? הוא אומר דבר נפלא מאוד. המדרש שואל, כשירמיהו כתב את הקינות, הוא כתב אותם לפי סדר האלפה בטא. כשאנחנו קוראים במגילת איכה, אז הפסוק הראשון איכה, הפסוק השני
בחור תבכה, הפסוק השלישי, גלתה יהודה מעוני, וכן על זה הדרך. אבל בפרק שני ופרק שלישי, אמנם זה הולך לפי סדר אלפבטה, אבל המדרש עומד על כך שאות פי קודמת לאות עין. זאת אומרת, בפרק ב' של מגילת איכה, קודם כל כתוב שמה, פצו עלייך פיהם כל אויבייך, ואחר כך כתוב, עשה השם אשר זמם, ביצע אמרתו. שואל המדרש, למה בפרקים ב' וג' במגילת איכה, המקונן הקדים את האות פי לאות עין? אם יש לך עניין, כוונה מיוחדת להגיד לנו את סדר הקינה לפי סדר אלפא בטא, להודיע קבל עם ועדה שעברנו על כל התורה מאלף ועד תו, אז היה צריך להיות לפי הסדר. עונה המדרש, שדיברו בפיהם מה שלא ראו בעיניהם. כלומר, דיברו כל מיני הוצאת שם רע ולשון הרע, הם לא ראו בעיניים, הם דיברו מה שלא ראו. לכן האות פי קודמת לאות עין. לפי זה מפרש הגאון רבי יחזקאל עזרא הלוי, תלמיד מובהק לגאון רבי יוסף חיים, שהיה כאן רב השכונה והיה רב של עדת הבבלים בבית הכנסת שושנים לדוד. אומר הרב, לכן קודם כל אנחנו מפתירים דברי ירמיהו, אחר כך אנחנו מפתירים בשמעו דבר השם, ואחר כך חזון ישעיהו בן אמוץ. אומר, למה להגיד לך, בהתחלה דברי ירמיהו פתח בדיבור, אחר כך שמעו דבר השם לומר לך, שהדיבור היה מה מכוח השמיעה ששמעו לשון הרע, הם לא ראו, אבל הראייה הייתה מועטת. לכן בסוף מפתירים את חזון ישעיהו בן אמוץ. ההפטרה שלנו בעצם מתחילה בדיוק מאיפה שסיימנו שבוע שעבר את ההפטרה. ההפטרה שבה סיימנו בפרק ב' פסוק ג', שם אנחנו אמרנו קודש ישראל להשם ראשית תבואתו, איך שמסתיים את ההפטרה של שבוע שעבר, מיד אנחנו ממשיכים לשמעו דבר השם. אם סיום ההפטרה של שבוע שעבר היה בדברים של נהמה, בדברים של התעוררות הלב על המעלה של עם ישראל, על זה שהלכנו עם הקדוש ברוך הוא, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, בא עכשיו ההפטרה שלנו, ירמיהו הנביא בא ונותן לנו מקל על הראש, מכה בנו ומוכיח אותנו תוכחת נמרצת, ואומר לנו, ריבונו של עולם, איך יכול להיות שאתם עזבתם את השם? כמה בורא עולם מטיב איתנו, הטוב כי לא חלו רחמך, המרחם כי לא תמו חסדך. כמה טובות השם עשה איתנו, הוליך אותנו במדבר, בארץ צייה, בארץ של שממה, כמו שנראה בפסוקים. ומה אנחנו הולכים אחר כך? לחצוב להם בורות בורות נשברים אשר לא יכילו המים. איך יכול להיות שעזבנו את מקור מים חיים? השתבח שמו שבורא עולם, עשה איתנו כל כך הרבה טובות, הוליך אותנו במדבר, הוציא אותנו ממצרים, קרא לנו את הים, נתן לנו מן במדבר, הבגדים שלנו 40 שנה לא הסריחו, לא היה צריך לתת להם מכבסה, הנעליים שלנו והרגליים שלנו לא התקלקלו, אפילו שכל הזמן היינו בהליכה, כמה מסעות עברנו, ובכל זאת השם יתברך היטיב איתנו. אומר הזוהר הקדוש, פרשת תצווה קע"ט עמוד ב', אומר הזוהר הקדוש שבשם של ירמיהו שם נרמז חורבן הבית. ירמיהו ירם יות כבב, כביכול נהיה פירוד של שם השם בימיו של ירמיהו. אומר הזוהר הקדוש, פרשת נוח דף סמך ג' רש עמוד ב' למעלה, אומר הזוהר הקדוש, לא רק בשם של ירמיהו נרמז החורבן, אלא גם מהמקום שהוא בא נרמז החורבן. מאיפה היה ירמיהו, דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין. אומר הזוהר הקדוש בפרשת נוח, מה פירוש בענתות? אומר הזוהר הקדוש, בענתות זה לא בא לרמוז רק על מקומו שהוא בא, אלא בענתות מלשון עניות שבימיו. אומר רבנו שמעון לוי בספרו כתם פז, שם במקום בפירושו לזוהר נוח דף סמך ג' עמוד ב', שבימיו של ירמיהו הנביא נהיה עניות, נדלדלה האומה, אין עני אלא בדעת, כמו שכתוב בגמרא בנדרים דף מ' א', ובית המקדש זה מקור הדעת, כך כתוב בגמרא במסכת ברכות דף למד ג' עמוד א'. זאת אומרת, ברגע שנהיה חורבן, נהיה שממה, אז הוא בא מן הענתות, כשהוא הגיע כביכול הוא בא ממקום של עניות. אומר הקטם פז, ללמדך שאף על פי שהיו הרבה נביאים בעם ישראל,
כבר בימיו של ירמיהו שלושה נביאים, היה ירמיהו הנביא שהיה נותן נבואה, הנבואה שלו בבתי כנסיות ובתי מדרשות, וחולדה הנביאה הייתה הולכת לעזרת נשים, לנשים הצדקניות, ללמד אותם דברי תוכחה ודברי נבואה. אבל היחיד שראה במו עיניו את החורבן זה היה ירמיהו, ולכן דווקא בימיו של ירמיהו, דווקא בשמו של ירמיהו ובמקומו של ירמיהו נרמז העניין הזה של החורבן. אומר הנביא, שמעו דבר השם בית יעקב וכל משפחות בית ישראל. למה המדרש, למה ירמיהו הנביא פותח בעניין של שמעו דבר השם בית יעקב? אומר הפסיקתא דרב כהנא, אומר דבר יפה, אומר משל, מעשה היה באישה אחת שרה, מלכה, מטרוניתה אחת, היו לה שני אוהבים. אחד היה בן כפר, הוא גר איתו, משל למה הדבר דומה? אדם יש לו בתוך הבניין שהוא גר בבלוק, גר שם שר חשוב, ראש ממשלה, אדם נכבד, מה זה בשבילו? הוא כבר רגיל אליו 20 שנה, הוא מכיר אותו כבר מהשכונה. כשהוא מדבר איתו, לא די שהוא לא מכבד אותו, הוא לא יכול גם לצעוק עליו. אבל לא כן בן הכפר, אדם שהוא לא מן השכונה, והוא עכשיו צריך איזה טובה מאותו אדם חשוב, מאותו שר, אדם נכבד, איך הוא יבוא אליו? יביא לו מנה חשובה, ישים לו מעטפה מכובדת, ידבר איתו בנועם שיח, ישלח שליחים לפני כן עד שהוא יקבע תור, הוא לא פוגש אותו בגרם המדרגות של הבניין. הוא הולך ומדבר איתו בצורה נעימה, בצורה מכובדת. אומר המדרש, ככה היה המטרוניתה, אחת היה לה אחד חבר בן כפר, ואחד היה לה ידיד בן כרך. הבן הכפר, הבן הכרך, איך דיבר איתה? דברי תוכחה, דברים של צעקות. אבל בא אותו בן כפר, מי אותו בן כפר? זה ירמיהו שבא מענתות, לא היה גר בירושלים. ירושלים זה היה כרך, אבל ענתות זה היה כפר. הגיע ירמיהו הנביא, שהוא דומה לבן כפר, והתחיל לדבר עם עם ישראל בצורה נעימה, בצורה נכבדת. גם שהוא בא ומוכיח אותה, מה הוא אומר לה? אומר לעם ישראל, שמעו דבר השם, בית יעקב, כמו שכתוב שם, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. אז הוא מתחיל עם אנשים, הוא מתחיל איתם לדבר איתם בצורה נעימה, ואם מסתכל שניים שלוש פסוקים לפני כן, שזה סוף ההפטרה הקודמת, הוא מתחיל לשבח אותם ואומר להם, איך אשריכם ואשרי חלקכם, כמה אתם טובים, איך הלכתם אחרי בארץ לא זרועה. אומר המדרש, ככה הקדוש ברוך הוא הביא את ירמיהו שידבר עם עם ישראל ויאמר להם דברים של ניחומים. כך אומר המדרש, שמעו דבר השם בית יעקב, אילן מליה ערבתה אבו אבת הון עבדין. כשהתחיל ירמיהו להוכיח אותם, אמר להם, אשריכם בניי, אשריכם עם ישראל, אתם יודעים מי האבות שלכם, מי הסבא שלכם? היה אחד מסכן בצפון, בא אצלי לשיעורים, יום אחד התוודע אצלי בסליחות, הגיע והתחיל לדבק בי. אז אחרי איזו תקופה של כמה ימים דיברנו, לקחתי אותו לשיחה והבנתי שמסכן, איפה הוא נמצא? בתוך הלוע של הסתרה האחרה. אמרתי לו, תשמע, אתה יודע מי היה הסבא שלך? מי היה הסבא שלך? הוא סיפר לי קצת, אמר לי, הסבא שלי היה רבי רפאל אנקאווה. אמרתי לו, תקשיב, אתה דור חמישי לרבי רפאל אנקאווה, גדול הדור, גדול הקבלה שהיה במרוקו לפני כמעט 100 שנה. אמרתי לו, תראה, אתה נצר לאדם כזה קדוש, בעל מופתים מלומד בניסים, איך אתה הלכת שהמדרש כותבת של ירמיהו הנביא, שכשהוא התחיל לבוא ולהוכיח את עם ישראל, איך הוא התחיל איתם? בדברים של ניחומים, איזה אבות קדושים היה לכם, כמה אבות שלכם היו הולכים בדרך השם, הלכו אחריי בארץ לא זרועה, איך עכשיו אתם הולכים לחצוב לכם בורות נשברים? ולכן, מפה תלמד שכשאדם רוצה להוכיח את השני, יבוא ויגיד לו, הוכיח תוכיח את עמיתך, ולא צע עליו חטא. מה זה הוכיח תוכיח את עמיתך? אמרו המפרשים, תוכיח את עמיתך, כמו שהוא עמית שלך. איך תבוא אליו, תגיד לו, אשריך, בני היקר, איך הוצאת יפה במבחן 100? איך באת והתפללת יפה? איך הקשבת יפה בשיעור? איזה דף נחת הבאת לי מהרב שלך? עכשיו, איך ככה התנהגת? הלו עוד מעט שאתה תגדל, אתה תתבייש איך שאתה התנהגת. זאת אומרת, כשאתה בא להוכיח אדם, תבוא איתו בדברים של ניחומים, וכך הוא ייפתח. אומר המלבים, אבל למה אמר פה שני כינויים? בהתחלה אמר שמעו דבר השם בית יעקב,
ואחר כך אמר, וכל משפחות בית ישראל. אז היה אפשר להגיד שבהתחלה דיבר עם נשים, ואחר כך דיבר עם הגברים. אבל המלבים כותב פירוש אחר. אומר המלבים רבי מאיר לייבוש, מלבים עליו השלום כותב, שמעו דבר השם בית יעקב אלו המון העם. וכל משפחות בית ישראל זה הגדולים אנשי השם. אומר כאן כולם חטאו, כולם היו שווים. גם אלו הפשוטים וגם אלו הגדולים, כמו שאחר כך הוא מוכיח, את הכהנים ואת הלוויים ואת עם ישראל ותופסי התורה לא ידעוני, כמו שנראה בעזרת השם בהמשך ההפטרה. אומר המלבים, אז את שניהם הוא הוכיח, שניהם היה שווים. יש לנו הרי שלוש שמות לעם ישראל. יש יעקב, ישראל ויש אורון. כל בוקר אנחנו אומרים בתפילה. ומשמחתך ששמחת אותו, נכון? וקראת אותו, את שמו, שמו, שלוש גרסאות יש? וקראת את שמו ישראל וישורון. כמו שכתוב בפסוק בתוכחה בהאזינו, וישמן ישורון ויבעת. יש לך עוד פסוק, ויהי בישורון מלך בית הספר שעם. יש לנו עוד פסוק שעם ישראל נקרא ישורון. איפה? אין כאל ישורון. הרבה פסוקים יש. הרמב"ן כותב ששלושת השמות האלה שעם ישראל עובר אותו, אז זה הבחינה של יעקב, זה סוד העקביים, זה בזמן הגלות. ישראל זה לשון שררה, זה כבר שבאה הגאולה. אבל גם כשבאה הגאולה יש תהליך של גאולה. עדיין לא באה כל הגאולה בבת אחת. אנחנו לא נוכל לסבול את האור הגדול שיהיה באור הגאולה בשעה אחת. אומר הרמב"ן, אז אחר כך כבר נתעלה לדרגה יותר גדולה, שזה בחינה של ישורון, שזה בחינה של ישרות. אז כאן בתוכחה עדיין יש לנו בחינה אחת זה יעקב, מבחינה השנייה זה ישראל. אחר כך מה אומר הנביא? כה אמר אדוני, מה מצאו אבותיכם בעוול? כי רחקו מעלי וילכו אחרי ההבל ויהבלו. אז הפשט של התוכחה של הנביא זה שהנביא בא והוכיח את עם ישראל ואומר, איך יכול להיות שאתם הגעתם לארץ ישראל, הארץ היקרה, ארץ הקדושה, יקרה חמודה, לתורה ולתעודה, תיקרא דרושה. איך יכול להיות? המרכז של כל העולם זה ארץ ישראל. המרכז של כל ארץ ישראל זה ירושלים. ירושלים היא בחינת הלוז שהיה באדם הראשון, כך כתבו המקובלים. למה ירושלים, כמה שתנסה להחריב אותה, כמה שנסו לעשות אותה שממה, והנה ירושלים חזרה בגדול, היא העיר המובילה מסוס כל הארץ. הר ציון ירקתי צפון, כך כותב הזוהר הקדוש בזוהר החדש ויצא דף למד וב, שכל הנכנס לירושלים זוכה שנכנס בו רשימו של שמחה. זה מקור השראת השכינה נמצא שם, זה מקור הלוז. אומר לך, אומר המדרש, אומר הפסוק, כה אמר השם, מה מצאו אבותיכם בעוול? מה, וכי אני עשיתי אתכם איזה רע? הייתם במצרים, הוצאתי אתכם משם. הייתם במדבר, עשיתי לכם טוב. הבאתי לכם מן, הבאתי לכם אוכל, הבאתי לכם שתייה. כל המטעמים שרק רציתם היה לכם. כל המסעדות, כל הדברים, הרגשתם במן. ביקשתם סלב, נתתי לכם סלב. מה אתם רוצים? לא ניתנה תורה ללאוכלי המן, כך כתוב במחילתא בבשלח. מה לא קיבלתם? גשמיות, רוחניות. טוב, אך ורק טוב עשיתי אתכם. ואתם מה הולכים? וילכו אחרי ההבל ויהבלו? מה פירוש הלכו אחרי ההבל? הלכתם ועבדתם עבודה זרה? החלפתם את מקור האמונה, את האל ברוך הוא? ולא זו בלבד, אלא ויהבלו. מה פירוש ויהבלו? אומר המצודות, ובעבור זה נעשו גם הם ההבל מבלי ממש, כי נשפל ממשלתם עד הארץ. כשאנחנו עם ישראל הולכים עם השם יתברך, וזה בעצם הפסוק האחרון שאנחנו נקרא בהפטרה, גם כן קשור לפה, ששם אנחנו נקרא בפסוק האחרון של ההפטרה, שהמעלה של עם ישראל, כשאנחנו עושים את רצון השם, גויים ואומות העולם באים ומשתבחים בנו, ונברחו בך כל משפחות האדמה. באמת, תראה את היהודי הזה. גם אנחנו רוצים להיות כמוהו, גם אנחנו רוצים להתברך כמוהו, כך אומר הנביא בסוף, בפסוק האחרון של ההפטרה. אומר המצודות, הלכו אחרי ההבל ויהבלו. אומר, כשאנחנו הולכים עם השם יתברך,
אז כולם משתבחים בנו, אבל פה שעזבנו את הקדוש ברוך הוא, השם מרחם ויהבלו. למה אמר בלשון מציאה? כה אמר השם, מה מצאו אבותיכם? למה אמר כאן בלשון מציאה? אז ראיתי בפסיקת רב כהנה כותב, פסיקת דה רב כהנה אומר, כשיעקב אבינו ברח מלבן ויברח יעקב מלבן, רדף אחריו לבן הארמי, ומה אמר לו? אמר לו, איך אתה לקחת לי את הטרפים, לקחת לי את האלוהים שלי? אמר לו יעקב אבינו, מה עשיתי לך כי דלקת אחריי? אז כשהוא הוכיח אותו, מה הוא אמר לו? כי אם מיששת את כל כלי, מה מצאת מכל כלי ביתך? אומר הפסיקת דרב כהנא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ליעקב אבינו, חייך, בלשון שאתה הוכחת את חמיך, בלשון הזו אני הוכיח את עם ישראל. זה דברי המדרש. פשוטו של מדרש, לכאורה תמוע מאוד. הלא יעקב אבינו הוכיח אותו, את לבן הארמי, על מה באמת שהוא עשה לו. תרפה לא אכלתי מביתך, כי מה אתה ממשש בבגדיי, הלכתי אחריך, בקור, בגשם, בחור, כל הגנבות שלך ואני הסתדרתי בלעדיך. מחות והצרוך נעלו לקחתי ממך. מה אתה רוצה ממני? אז פה המדרש כותב, שלמה הקדוש ברוך הוא הוכיח את עם ישראל בלשון מציאה? אמר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, יעקב אבינו, אתה הוכחת את חמיך בלשון של מציאה? כי אם מיששת את כל כלי, מה מצאת מכל כלי ביתך? גם אני הוכיח את בניך בלשון מציאה. מה הקשר בין הדברים? לא ראיתי במפרשים שעמדו על זה. אני חושב, יש לי כמה הסברים, אגיד לכם אחד בלי נדר. אני חושב שההסבר הוא כך. קודם כל, במידה שאדם מודד, בה מודדים לו. לפני כשש שנים, לערך מה למדת קצת יותר, כשש וחצי שנים, כתבתי חיבור גדול על התורה. רק על חומש בראשית, למעלה מאלף עמודים. חיבור גדול מאוד על כל חמישה חומשי תורה. אז בשביל שאתה רוצה שהחיבור שלך יצא טוב, אחרי שעמלת בו כל כך הרבה שנים לכתוב אותו ולחדש ולדרוש ולפרש, הגיע הזמן, לא ליקוטים, פירושים, חידושים, מתוקים מדבש ונופת צופים שהקדוש ברוך הוא נתן לי בחמלתו. אז שאתה רוצה לכתוב חיבור טוב, תלך לתלמידי חכמים, תגיד להם, אני מבקש מכם, תעבירו את הביקורת שלכם על הספר. אולי פה יש איזה הגעה, אולי יש איזה מקור שפספסתי, אולי יש איזה דבר שאני לא יודע, אולי יש פירוש שהוא לא נכון, שהוא לא עולה בקו היושר. כל הנגעים אדם רואה, חוץ מנגיע עצמו, כבר חכמים אמרו. כשאתה הולך, נותן לחכמים, יש הרבה מחברים שאני עברתי להם על הספרים, בחינם, זה עין טובה, למה לא? אדם יש לו, אם יש לך זמן ואתה יכול, יש בזה חסד. עובר שבועיים, שלוש, חודש, הוא לא מביא לי את החיבור. אמת, תראה, מה אני אגיד לך? חיבור יפה, אבל זה לתלמידי חכמים תשאיר אותו. אבל תראה, תלמידי חכמים יכולים להסתדר בלעדיי. אני רוצה שהעם יוכל לקרוא חידושי תורה. אמר לו, אתה כתבת בתמצות, בקיצור, בדברים, קח את זה, תשאיר את זה, תכתוב חיבור אחר. באמת, עד היום לא הוצאתי את החיבור. בגללו, לא בגללו, יש לו חלק גדול בזה. למה אתה הורדת אותי מזה? אולי הייתי קודם כל מוציא, ואחר כך, במקום שישאר סתם יגנז, לא חרם? סיפור נורא. אתמול בלילה, אותו תלמיד חכם התקשר אליי לצורך הספר שלו. מה הוא מספר לי? שהלך לאחד מגדולי ישראל, להר החכמים, לקבל הסכמה לספר. מספר לי אותו תלמיד חכם, שלפני שש שנים, אני הבאתי לו את הספר, ובמרכאות, יש לו חלק בזה, מגלגלים זכות, שאני לא הוצאתי עדיין את הספר. מה הוא אומר לי? התקשרתי לו אותו חכם, ביקשתי ממנו הסכמה לספר. עכשיו זה ספר מיוחד, ספר טוב. אמר לו אותו תלמיד חכם, אותו גדול שהוא בא לקבל ממנו הסכמה, תדע לך. הספר הזה, זה לא מתאים לך לכתוב אותו, כי אתה עדיין צעיר. ספר על הנושא שאתה כתבת, גדולי ישראל צריכים להוציא אותו. בקיצור, במילים אחרות, אותו תשובה, במילים אחרות רבי שמעון, הוציא אותו מהבית בלי לקבל הסכמה, והוא כולו מבויש. אני חס ושלום, לא אמרתי לו תזכור מה היה לפני שש שנים. אבל אני אומר לכם, תראה מה זה, איך הפאזל שלפני שש שנים התחבר עם אתמול בלילה שבן אדם הלך להוציא ספר. יהי רצון שבעזרת שם הוא יצליח להוציא את הספר. ואנחנו נשמח בו. אבל תראה, במידה שאדם מודד במודדים לו. תשמע, עכשיו התוכחה שיעקב אבינו הוכיח את לבן, הייתה צודקת? בטח הייתה צודקת. תיתן אמת ליעקב, יעקב יש מידת האמת. אבל בכל זאת, יעקב אבינו, אתה הוכחת את חמיך?
אמרת לו מילה, והמילה הזאת הייתה מילה של מה? של מה מצאת, מה מצאת בכלים שלי? כי מיששת את כל כלי, מה מצאת מכל כלי ביתך? הסימן שאתה עכשיו נתת כוח פה, שאני יכול להוכיח גם את הילדים שלך באותו לשון. ולכן בא המדרש ללמד אותנו שכשהקדוש ברוך הוא בא ואמר, כה אמר השם, מה מצאו אבותיכם ביעבל, אמר להם את זה בלשון של מציאה. ואני חושב שיש פה עוד דבר, מלבד במידה שאדם בא מודדים לו, אלא הלבן זה שורש הקליפה. ומה הוא הרי בא לחפש? את האלוקים שלו, את העבודה זרה. וכאן מה הנביא הרי מוכיח את עם ישראל? הלכו אחרי הבל ויאבלו, על זה שהלכו ועבדו עבודה זרה. לכן אמר להם את זה גם בלשון של מציאה. כמו ששם היה עניין של מציאה, גם פה אמר עניין של לשון מציאה. בפסיקתא למד מפה הלכה נכבדה. בפסיקתא לא דורש מפה הלכה. מה הפירוש? כי מה מצאו אבותיכם ביעבל? כי רחקו מעליי והלכו אחרי האבל ויהבלו. אומר הפסיקתא דרב קנה אמר רבי יצחק, זהו שמניח ספר תורה ויוצא. עליו הכתוב אומר, מה מצאו אבותיכם ביעבל? כי רחקו מעליי. בגמרא, בתלמוד, בברכות ח' עמוד א' למטה, הגמרא הביאה פסוק אחר. ועוזבי השם יכלו, זה הפסוק שהגמרא הביאה. אבל בפסיקתא דרב קהנה על הפטרה שלנו, מביא את הפסוק הזה. מה מצאו אבותיכם ביעבל? כי רחקו מעליי. מרן, זה נפסק להלכה. אור החיים, סימן קוף ממבב סעיף א', שאסור לאדם לצאת בשעת קריאת ספר תורה. אם אדם נצרח למקביו וכדומה, ילך בין גברה לגברה, בין עולה לעולה. או יש כל מיני שנורריסטים שבאים לבוא ולעשות גבאי צדקה. צריכים לשים לב, לא בזמן של קריאת ספר תורה. זמן של קריאת ספר תורה אסור לדבר ואסור לצאת, וחס ושלום, אדם שיוצא, תראה מה כתוב עליו. יש רב שלמה קלוגר, יש פוסקים דנו, האם מותר לצאת באמצע קריאת ההפטרה. האם זה גם נקרא ועוז והשם יכלו? או האם גם זה נקרא כי רחקו מעליי והלכו אחרי הבל ויאבלו? אדם שרוצה לצאת בשאר קריאות של מגילה וכדומה, האם זה דומה לספר תורה או לא? יש בזה דיון שלם בפוסקים. בכל אופן, זה מה שראינו בעניין של כי רחקו מעליי. עכשיו, מה היה החטא שלהם? אז מה כתוב פה? וילכו אחרי האבל ויאבלו. אז פירוש אחד אמרנו שעבדו עבודה זרה. אבל רבותינו אומרים במדרש, הלכו אחרי האבל ויאבלו, שכשלא רבזו בלבד שהם עשו עוונות, אלא אם היו רואים מישהו שחוזר בתשובה, תראו אותו עם ציציות, תראו אותו שם עכשיו חולצה לבנה, תראו אותו מתחיל להתחזק בירת שמיים, מה אתה אומר לו? עזוב, לך תצא פרופסור. לך, ניבנו גדולות, אתה צריך להיות במתמטיקה, יש לך ראש מתמטי, וכן על זה הדרך. מתחילים להגיד כל מיני רעיונות דברים. זאת אומרת, זה אתה לא שומר שבת, הבן שלך עכשיו רוצה להתחזק שמור שבת, למה אתה מחליש אותו? אומר המדרש, זה היה החטא שלהם. הלכו אחרי האבל, לא רק הם, אלא ויהבלו מלמד, אומר המדרש, שהיו מבריחים את השווים בתשובה. אלו שהיו חוזרים בתשובה, היו באים ומורידים אותם מהתשובה. אומרים להם, מה אתם משעמם לכם להיות חרדים? משעמם לכם לשבת ללמוד תורה בבית המדרש? לכו לתיאטרונות, לכו לכל מיני מקומות, השם מרחם. אז היה אמר, הלכו אחרי ההבל ויהבלו. אחר כך כתב, ולא אמרו היה אדוני, המעלה אותנו מארץ מצרים, המוליך אותנו במדבר, בארץ ערבה ושוחה, בארץ צייה וצלמוות, בארץ לא עבר בה איש ולא ישב אדם שם. אז הפשט של הכתוב, איך אתם עם ישראל לא אמרתם לעצמכם, הכיצד, איך יכול להיות שנעזוב את הקדוש ברוך הוא והולכים אחרי אלוהים אחרים? ואז מה? אתם הולכים ושכחתם שאלה אותנו מארץ מצרים, אלה אותנו מהמדבר. מה זה המדבר היה? ארץ ערבה. מה זה ערבה? מלא קוצים. שוחה, מלא בורות. בארץ שיעה, ארץ שיעה, הכל שמם. וצלמוות מצוי בחושך של הקברים. בארץ לא עבר באיש, אפילו בדרך אקראי אף אחד לא עבר שם, ולא ישב אדם שם בקביעות מקום. למה? כי לא ראויה לשבת שם. לכן הגמרא אומרת, במסרת ברכות דף למד א' עמוד א', הגמרא שואלת על הפסוק הזה, הגמרא שואלת, מה היא דכתיב לא עבר באיש ולא ישב אדם שם? אם לא עבר בה, אם לא ישב אדם שם, איך לא עבר? ודאי שלא עבר בה. אם לא עבר בה, אז איך ישב? אז הגמרא דורשת לומר לך שכל מקום שאדם הראשון היה בו, נגזר עליו יישוב. מקום שאדם הראשון לא היה בו, לא נגזר עליו יישוב. זה, אז הבאנו פשט הכתוב, הבאנו דברי הגמרא, מה סוד הכתוב? הסוד של הכתוב, אומר הזוהר הקדוש, פרשת בראשית, דף מ' עמוד א' למעלה, אומר הזוהר הקדוש, בארץ צייה וצלמוות,
זה שבעה מדורי גיהנום. יש לך בתוך אותם השבעה מדורי גיהנום שהזוהר היטיב להסביר אותם בתיקוני זוהר, בתיקון למדבט, בדף הענבב המודבט ובעוד הרבה מקומות. אומר הזוהר הקדוש, בארץ צייה וצל מוות, זה מדור בגיהנום שנקרא צייה. ולמה הוא נקרא צייה? על שם השממה שיש שם. ומה זה צל מוות? צילו של מוות, על שם שמלאך המוות נמצא בו בסוד הכתוב, וחושך על פני תאום. אומר הזוהר הקדוש, וחושך על פני תאום, כי מלאך המוות מחשיך את הפנים של האדם. כותב שם הגאון הקבלה רבנו משה קורדיברו עליו השלום, שבהתחלה הוא עושה שלוש דברים. בהתחלה הוא מחשיך את האדם, את הפנים שלו, בזה שהוא מחטיא אותו. כשאדם עושה מצווה, כולו אור. בסוד הכתוב, חוכמת אדם תאיר פניו. אבל ברגע שאדם חוטא, יש לו חושך. איך כתוב שם בפסוק? חוכמת, שמה, חוכמת פניהם ענתה בם. זאת אומרת שאדם יש לו אור על הפנים, אז הוא נקרא שיש לו חכם. כמו שכתוב שם, הצו הוא פניו של אותו רבי יהודה. גמרא בברכות דף נ"ה, גמרא בנדרים יש לך בדף ממתת עמוד ב', עם אותה מטרוניתה. אז אומר הרמק, בהתחלה הוא מחשיך לך, מחשיך את הפנים שלך על ידי החטא. אחר כך הוא מחשיך אותך בזה שהוא ממית אותך ולוקח אותך לקבר, ואין מקום חשוך בעולם יותר מהקבר. אומר הרמק, והמקום השלישי שהוא מביא אותך לחושך, אחר שהביא לך חושך הראשון שזה החטא, החושך השני מביא אותך לקבר, ממית אותך. הדבר השלישי, החושך השלישי שלוקח את הבן אדם ומוריד אותו לגינם, והוא מעיד בו ואומר, אני ראיתי אותו עושה מעשה פלוני. ייתכן, לפי דברי הרמק האלה, להסביר תבלין. אני רוצה להוסיף תבלין לדברי הרמק שראינו עכשיו. הזוהר הקדוש כותב בפרשת וירא דף צדיתת עמוד ב' במדרש הנעלם. על הפסוק בשיר השירים, עד שפוח היום ונעשו הצללים, סוף דמלך הדודי לצביעו לעופר האיילים. אומר שם הזוהר הקדוש במדרש הנעלם, עד שפוח היום ונעשו הצללים, כל הימים של האדם ביום האחרון של ההסתלקות נדמים לו כיום אחד. אפילו אם יחיה האדם, כך אומר הזוהר הקדוש, לא משלי, לא מדידי אני אומר לכם, דברי רבותינו בשמעון בר יוחאי. אומר הזוהר הקדוש, אפילו יחיה האדם 2,000 שנה בסוד הכתוב, ואילו חיה 1,000 שנים פעמיים. אומר הזוהר הקדוש, אפילו יחיה האדם 2,000 שנה, כל אותם 2,000 יחשב לו ביום האחרון שלו כרגע אחד, כיום אחד. כל הימים שלנו נחשב לאדם ביום 120 כסרט נע. ואז אדם אומר לעצמו, איך יכול להיות? מה, הייתי רק יום אחד? אמרו 120 שנה, איך יכול להיות רק מיום אחד? ככה זה אומר בנו שמעון ברוחי, שביום האחרון כל הימים באים לפני האדם כאילו זה יום אחד. אומר הזוהר הקדוש, ולא זו בלבד, אלא כל יום יש לו מציאות בפני עצמה. בסוד הכתוב, ימים יוצרו ולא אחד בהם. כל יום זה יצירה אחרת. כשבא יצר הרע עכשיו ומחטיא את האדם, אז מה אמרנו? יש לו חושך על הפנים. כשאדם עושה מצווה, חוכמת אדם תאיר פניו. כשאדם חוטא, יש לו רשימו. בחוכמת הפרצוף, יש לו רשימו. לכן הרב חידה כותב שכשאדם בוכה, הוא לוקח את הפנים שלו, לוקח את הידיים ושם אותם על הפנים. הוא אומר, למה אתה מסתיר את הפנים שלך? הוא אומר, כשהדמעות יבואו וימחקו את העוונות שנמצאים, ותהיה עוונותם חקוקים על עצמותם. כך כותב הרב חידה במרית העין, מסכת ברכות, דף עמוד ב'. אומר לכם, תראה, אחר כך אמרנו, אחר כך כשאדם מת, אמרנו, זה השלב השני, מה כתוב בגמרא בעבודה זרה דף כ' עמוד ב'? פניו מוריקות. אז אני אמרתי, לרמוז לדבר השני שהרמק כותב. ומה הדבר השלישי? זה הגיהנם. אומר הזוהר הקדוש, כל יום יש לך מציאות אחרת בפני עצמה, כותב שם רבנו משה קורדיברו. כל יום הגון, שאדם מקיים מצוות, הניח את התפילין היום, באת לבית הכנסת,
באת למוסיוף, למדת התורה, שמעת הלכה, התחזקות, מוסר, יראת שמיים, דברי אלוקים חיים. מהיום הזה נהיה לך מלבוש. היום יום רביעי, נהיה לך מלבוש. כי כאשר אדם נולד, כותב הזוהר הקדוש, באותו רגע שאדם נולד, נולדים איתו כל הימים שהוא יחיה בעולם הזה. תראו זוהר ויחיד, דף רש חפד עמוד א'. כל הימים שאתה הולך לחיות אותם, נולדים איתך ביום הראשון. למה כשיש לידה כולם שמחים? מי יודע מה יקרה? אלא כשהוא נולד, הוא לא נולד על יום אחד. אלא בורא העולם ביום הראשון הביא איתו כמות נכבדת. בזה ביארתי, בדרך דרוש, דברי המדרש בקהלת, מדרש כותב במדרש רבה קהלת, מה דומה הילד? הילד דומה, גיל, גיל חודש, חודשיים, שלוש, עד גיל שנה, כל היום. חמודי, מומי, בוביק, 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 בוביק. תגיד שהוא נהיה בגיל שנה וכבר מתחיל לזחול והולך, וכבר מתחיל לגעת, איפה הוא הולך? להשפטות. כבר אימא שלו צועקת לו, אומרת לו, איך, מה אתה נוגע? אתה נוגע בכל הלכלוך. גדל יותר, כבר הולך, וכן על זה הדרך. למה? כי כשאדם הוא בהתחלה, אז ימי יש לו, יש איתו את כל הימים, אבל לאט לאט הוא כבר נחזר ממנו הימים. היום ביום הולדת מביאים חגיגה נחמדת, ושמים לו שם גם כנרות ותמונות. הכתב סופר מסופר עליו, באו אצלו ביום הולדת שלו כשהיה בגיל 54. רצו התלמידים לבוא לתת לו שי, לתת לו מתנה. נכנסו אצלו לחדר, היה נעול, פתחו, דפקו, דפקו, הרב פתח, מה אתם רוצים? אמר להם, היום זה יום בכי שלי, איך עברו 54 שנים עליי על אבל וריק. אז אומר הזוהר הקדוש, אומר הרמ"ק שמה, לכן כשאדם נולד, הימים נולדים איתו. אומר הרמ"ק, זה סוד הפסוק, ויקרבו ימי דוד למות. למה לא כתוב ויעברו ימי דוד? אלא ויקרבו ימי דוד למות, ויקרבו ימי ישראל למות, מלמד שכל הימים שלו באו. לכן תראו שלוש מקומות יש בתנ"ך, על אברהם, על יהושע ועל דוד, שלושתם, זה שפה תיבות שלהם דמע. שלושתם, מה כתוב עליהם? זקן בה בימים. על אברהם כתוב בפרשת חיי שרה פרק כ"ד, ואברהם זקן בה בימים. על יהושע כתוב פעמיים, גם בפרק י"ג, גם בפרק כ"ג בספר יהושע, ויהושע זקן בה בימים, ועל דוד המלך במלכים. ויקרבו ימי ישראל, ויקרבו ימי דוד. מה זה ימי? כולם כתוב באו בימים, כולם באו בימים. אלא אומר הזוהר הקדוש, מלמד שהימים שלהם היו שלמים, נהיה להם מלבושים לנשם. ולכן אומר רבנו, אומר, לכן, דומה לזה, שהימים של האדם, כל יום לפני שהאדם הולך לקום, בא היום, תראו עד שהאדם מתעורר, נכון? אפילו הזריז ביותר, מה הוא עושה? הוא משפשף את העיניים, נכון? צריך להיזהר עד שנוטל ידיו. הוא משפשף את העיניים, או שהוא לא מתמתח, הוא זז, הוא מפהק. אומר, מה זה באותה שעה? באותו שעה בא מלאך שקוראים לו יום רביעי, בא מלאך שקוראים לו יום חמישי, ואומר לו, יא חביבי, אם אתה שומר על הקדושה שלך היום, אתה שומר על התורה, אתה מנצל את הזמן שלך היום, אתה בונה מלאך, אני נהיה שומר שלך, כי מלאכה וצא ולך לשמוך בכל דרך. תראו, זה זוהר מבהיל, זוהר בפרשת וירא דף צדית עמוד ב', זוהר ויחיד רש כ"ד, ודומה לזה שכתוב במדרש משלי למד א', כתוב שרמח איברים של אדם, כל איבר ואיבר, ושסה גידים, כל גיד וגיד מדבר איתו. האיברים אומרים לאדם, תשמע, האיבר הזה כנגד התפילין, אני מבקש ממך, תעשה במצווה היום. וככה הגידים אומרים לבן אדם, היזהר להישמר על הלא תעשים שב... ורבנו הארי בספר עץ חיים, בשער כ"ו, פרק א', בדרושי הצלם, בחלק ב', דף ט"ו, שם רבנו הארי גילה סוד עצום על ימי האדם. זה סוד גדול, צריך לתת לכם על זה דבר, שיעור שלם, אבל אגיד לכם ממנו את התמצות שלו. כותב שם רבנו הארי, הוא כפי מספר הניצוצין של צלם ההוא הבא להשתלם עתה בגלגול זה, הוא מספר ניצוצין שיש בצורה ההוא, לכן הצלם הזה נקרא מידת ימי האדם הנזכר בזוהר ויחי. כי כמספר ניצוצותיו, כך מספר ימי חייו. תגיד, כמה שנים תחיה? לפי המספר הניצוצות שהקדוש ברוך הוא הביא לך בזמן שאתה נולדת, לפי מספר הניצוצות, ככה מספר הימים. כל יום של אדם הוא מתקן על ידי התורה והמצוות שהוא עושה ניצוץ אחד שלם.
ויום, אומר רבנו אריזה, קורא לכם את לשונו, והיום שאין נעשה בהם מצוות, נשאר פגום ניצוץ ההוא של הצלם ההוא, שהוא כנגד היום ההוא. אומר רבנו ארי, כל יום זה מציאות בפני עצמה. כל יום יש לו ניצוץ אחר. היום יום רביעי, זה ניצוץ של יום רביעי, אנחנו צריכים לתקן את הקומה השלמה של יום רביעי. מה היום חמישי אנחנו נצטרך לתקן את היום החמישי? כל יום זה צלם אחר, כל יום זה ניצוץ אחר שבו אנחנו משלימים את הצלם שלנו. ואז שאדם מסתלק מן העולם, הוא כותב שם רבנו ארי, כל הניצוצות הקדושות באים ונאספים לפניו. אז הרמק שואל, אם ככה, איך אנחנו נתקן את הניצוצות, את הימים שעברו בחושך? יש בליקוטי מוהר"ן, רבי נחמן בהתחלה כתב שמה פזמון, אז הוא כותב שמה, אומר שמה בסימן שלו, אומר נפשי החזקה, אומר שמה נפשי החזקה והפיקחת למה למה לא חסת עלייך ושכחת אומן המגדל אותך וחילך ממתקים והלבישך גמן. אומר שם הרב, רבי נחמן, בתחילת כותב מוהר"ן, אומר, תראה מה זה, את הנשמה, נפש חזקה, ירדת לעולם, מה לא הבאתי לך? איך כותב הרמח"ל? להתענג על השם! שתבח שמו, יש לך אישה, יש לך ילדים, יש לך... שתבח, הכל טוב לך, מה אתה עוד צריך? אומר, ואז מה? איך לוחסת עלייך ושכחת אומן המגדל אותך? זה לשון הרב שמה. איך שכחת את הקדוש ברוך הוא? איך? הימים שעברו בחושך והזכה לחדש נאורה, הימים שעברו בחושך להחזירם אל הקדושה, להחזיר את כל אותם הימים שנפלו, להחזיר אותם. אז אומר הרמק, איך אפשר להחזיר? על ידי תשובה. שבתשובה אתה יכול להחזיר את כל הימים שעברו בחושך, אתה יכול גם להחזיר אותם בתשובה. והזוהר הקדוש בפרשת תרומה קע"ז פירש את זה על דרך הסוד, מי שירצה יעיין שם. אחר כך כתוב, ואביא אתכם אל ארץ הכרמל, לאכול פריה וטובה, ותבואו ותטמאו את ארצי ונחלתי שמתם לתועבה. אז הפשט של הכתוב, ארץ ישראל נקראת ארץ הכרמל. למה ארץ ישראל נקראת ארץ הכרמל? כי בארץ ישראל זה אקלים שמגדל את כל הפירות. זה ארץ שכבר שעם ישראל הגיעו אליה, היו בה אילנות טובים, היו בה דברים משובחים, היא הייתה טובה וראויה לזריעה. לפי, כך כותב הרד"ק, רבנו דוד קמחי, אומר לפי שהארץ הייתה נעבדת בשדות ובקרמים ואילנות טובים, לכן היא נקראת כרמל. אז הארץ הזאת היא מסוגלת גם בפירות שלה, אתם יודעים מה יש בתמר? מה יש בתאנה? איזה דברים סיבים תזונתיים יש לנו בשמן? איזה דברים תזונתיים יש לנו בחיטה, בשעורה, בגפן, ביין, בכל דבר ודבר? הרמב״ם כותב, בפרקי הרמב״ם, כותב שמגיל 40 טוב לאדם לשתות יין כל יום. הוא אומר, למה זה מחזק? מחזק, בכמות מסוימת. תשתה יין, תראו, פעם הייתי מורבי אצל כמה זקני חכמי תימן. אז פעם מורבי שאל את אחד החכמים שם, אני זוכר, הייתי ילד, לפני יותר 30 שנה. אמרתי, תגיד, איך אתם התימנים מעריכים חיים? לך מושב אשתאול? שם, ליד בית שמש, תראה שם זקנים? זה 97, זה גיל 100, זה גיל 102. אריכות ימים. אז אמרו, אני זוכר, אמר, תראה, תיקח זיגוס, שים שם יין, וחזיגוס, שמן זית, תשתה את זה ותאריך ימים. כך אני זוכר עד היום. כן. פעם שהלכנו לשם בצפון, בסוף, אחרי קריית שמונה, מה יש לנו שם? חרמון! אז תראה, בדרך שם יש לך גם את כל האלה, הדרוזים. תראה אותם, פעם דיברנו איתם, אמרו, אנחנו שותים כל יום חצי כוס שמן זית, אבל אמיתי, שמן זית אמיתי, טבעי, לא ששמו בו כל מיני שמנים, חומרים. הוא אומר, זה מחזק את העצמות. כי מדומני שגם הרב שרעבי עליו השלום גם היה ככה, שותה כל יום מעט שמן זית. אם אני זיכרוני לא מחזב, כך שמעתי גם כן שהרב, מורנו הרב גם היה. אז תראה פה כמה דברים תזונתיים ברור העולם עשה, בתאנה, ברימון. היום אומרים לך, רימון? איזה פלאות יש בו? שתי כוס רימון פעם אחת ביום, הוא אומר, אתה מסלק ממך הרבה מחלות, כל הרופאים אומרים לך, זה פלא פלאות.
זכירת התורה, אהבת התורה, שמחה. אם תשתה יותר מדי, יגרום לך עצירות. תמרים, זה טוב לאדם, הגמרא אומרת בכתובות יהוד, זה, אבל מה, אם תיקח את זה יותר מדי, תיקח מעט, זה שמחה. תיקח יותר מדי, יגרום לך כל מיני דברים. כמו הסיפור עם עולה, כשהגמרא מספרת. אז אומר, אז מפה אתה רואה שהפירות שהקדוש ברוך הוא עשה, זה ארץ קרמל. גם יש לה פירות טובים שהם מסוגלים בדברים תזונתיים. וגם הם אומר אבא, רבנו אל סירקיש כותב, בביאור הברכה שלו על בברכת על המחייה מעין שלוש, ונאכל מפריה ונשבוע מטובה. אומר שם אבא, רבנו אל סירקיש, שהפירות האלה מסוגלים ליראת שמיים, כך כותב רבנו יעקב עמדין בספרו מור וקציעה, שפירות ארץ ישראל מסוגלים ליראת שמיים, כך מתו משמד רבנו האריזל, שבוע הבא יום ההילולה שלו. כך כותב רבי ישראל מרוז'ין בדברי הגמרא במסכת סוטה י' עמוד א', אומר, ריז'ין הרוב כותב, אבל מה הפירוש וכי לאכול מפריה ולשבוע מטובה הוא צריך? למה הוא רוצה להיכנס לארץ ישראל? כי פירות ארץ ישראל מסוגלים ליראת שמיים, הוא רוצה לאכול מהפירות האלה לקבל ליראת שמיים, כן. גם התפוח ומנגו וכל דבר, אבל הפירות של ארץ ישראל הם הפירות המשובחים, כיוון שהם מכוונים כנגד ספירות עליונות. ובתיקוני זוהר כותב שכל שבעת המינים של פירות ארץ ישראל כולם היה בהם חטא אדם הראשון, ולכן בהם דווקא יש עילוי של ברכה מיוחדת. תראה, חיטה וסעורה יש עליך ברכת המזון ועל המחייה, הגפן יש לך בו מעין שלוש מיוחד, אחר כך שאר הפירות גם יש לך, הזית והדבה והתמרים והרימון והתנה, כולם יש לך מעין שלוש. למה? סוד גדול יש בו, כיוון שכל אחד, למה שנסיים בזה, שאומר הפסוק, אומר, ותבואו, ותתמאו את ארצי, ונחלתי שמתם לתועבה, ארץ ישראל, מקום של השראת השכינה, פירות כל כך טובים, פירות שמסוגלים ליראת שמיים, ארץ ניחוחה, האקלים כאן כל כך טוב, הייתכן שאתם הלכתם ושמתם אותה לתועבה? הלכתם ונתתם אותם לקלי? איך יכול להיות? למה? כי קדושת ארץ ישראל, כותב רבי יואל סירקיש, היא לא רק לפי איך שהקדוש ברוך הוא עשה אותה, אלא לפי היושבים עליה. ותתמאו את ארצי? איך יכול להיות? אפשר לתמות את ארץ ישראל? אומר רבי יואל סירקיש, כן, כשעושים מעשים לא טובים בארץ ישראל, ארץ ישראל בורחת מהקדושה. אז אני הבאתי לזה סימן מהגמרא בעבודה זרה י"ח, בסיפור מוחנן בן תרדיון, מה כתוב שמה? אמרו לו, כבוד הרב, ספר תורה נשרף. אמר להם, אתם לא רואים טוב, גבילים נשרפים, אבל אותיות פורחות. ארץ ישראל היא קדושה, כאשר העם יושב בציון, מקיים את המצוות התלויות בארץ, מקיים את המצוות כמו שצריך. הבאתי לזה סמך מדברי רבנו משה זקוטה, אור העולם, רבנו משה זקוטה, גאון הרמז, כך אנחנו מכנים את שמו. אומר הרמז בתחילת פירושו לפרשת שמות, דף ג', כותב שם הרמז, כאשר היא תתפלל בבית הכנסת, ואתה רואה שאתה מנסה לכוון בתפילה, אין, לא הולך לך. שמת את הטלית, מכסה את העיניים, לא זז לך. אומר, דע שיש בבית הכנסת אדם, שלא עליכם, רחמנא ליצלן, יש לו עוון נידה ולא תיקן אותה. כל זמן שאותו פלוני לא תיקן את אותו עוון, אותה קליפה באה לבית הכנסת וסותמת את התפילות של המתפללים. כך כותב הרמז רבנו משה זקוטה. אז אתה רואה שיש כאן בית הכנסת, זה מקום קדוש. לפי היושבים בה, לפי איך ששומרים בהלכותיה, ירושלים קדושה, ארץ ישראל קדושה. כאשר אנחנו שומרים על קדושת הארץ, ממילא ארץ ישראל מתקדשת. ואפשר להביא על זה סיפור יפה. היה מעשה עם הגאון הקדוש מרא דאתרא של טבריה. הגאון הקדוש רבנו יעקב חי זריהנה עליו השלום, כן, לא זכה להשאיר זרע של קיימה, אבל השאיר לנו יבול רוחני גדול, יבול של תורה מעין כמוהו. יש לו שאלות ותשובות, יורו משפטיך ליעקב. יש לו ספר נקרא ביקורי יעקב, יש לו ספר נקרא אוהל יעקב, דרושים, פירושים, הלכות, אגדות, פלפולים. היה מקובל עצום והיה אהוב על כל הדור. יום אחד נספר לכם עליו בלי נדר באריכות. עכשיו סיפור קצר ונסיים בזה. והנה בשנת תו רסמך, והוא רומז לסיפור הזה, בשאלות ותשובות שלו, יורו משפטיך ליעקב, ביורה דעה, סימן א', שם יש לו תשובה על איסור כניסה להר הבית. הוא רומז לסיפור שאני מספר עליו שהוא מפי השמועה. בשנת תו רסמך, ימי חול המועד, החליט הרב לעלות לירושלים, לעלות לרגל, זה זכות?
כשהגיע לירושלים, חיפש מקום כמה שיותר קרוב למקום המקדש. תקף תשמעו למה. חיפש מקום, והנה הוא ראה שבגבול של הר הבית, בדיוק שם יש בית, יושב שם, איזה מחמד אחד. אמר לו, תשמע מחמד, אני ואשתי, אנחנו סך הכל זוג, אם אתה יכול להזכיר לנו חדר אחד. היו גרים בחצרות. אמר לו, תשמע, חדר אחד? תביא לי 200 לירות. סכום פולפל לשבוע, אני רוצה דירה 4-5 ימים. אבל הרב אמר לו, בסדר, אתן לך 200 לירות. הביא לו כסף, שכר ממנו את הדירה, והרב, רבי יעקב חי זריהן עליו השלום, היה יושב שם במרפסת. המרפסת הייתה ממש פונה לאוויר המקדש. והוא אמר, אני רוצה לנשום את האוויר של הר הבית. להיכנס להר הבית, אני לא יכול, אבל לנשום את האוויר של הר הבית, המקום שהנשמה שלי, שלך, שלנו, של כולנו, נחצבה משם, מהמקום הזה, מאבן השתייה, אני רוצה לראות, אני רוצה לנשום את האוויר הקדוש הזה. והנה, בימי חול המועד, הרב היה יושב בחצר בגזוטרה, יושב שם לומד תורה, והרגל שלו, באמצע הלימוד, בלי משים לב, יצאה בין הברזלים, יצאה במרפסת. וכשהיא יצאה מהמרפסת, זה היה בדיוק יצא לאוויר הר הבית. אומר רבי יעקב חייזריאן, כמה תעניות התעניתי בשביל אותו עוון שיצא ממני הרגל מחוץ מקום הגזוזתרה. אבל מאידך, אומר רבי יעקב חייזריאן, כמה הרווחתי אותו שבוע שזכיתי להיות מול מקום המקדש, לנשום את האוויר הקדוש של הר הבית. תראה מה זה, מה זה קדושה, איך השמחה של הרב הייתה במה? בזה שהוא זכה לנשום את האוויר של הר הבית. ואביא אתכם אל ארץ הכרמל, לאכול פירה וטובה. אנחנו נמצאים פה בארץ ישראל, בירושלים עיר הקודש, נושמים, הולכים לכותל המערבי, נושמים את הכותל, נושמים את אבני הכותל, את אבני המקדש. כמה אנחנו צריכים לשמוח, כמה אנחנו צריכים לשמוע על הארץ הזאת בקדושה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. אז זוהר בויחי דורש דברים אחרים, אבל הרב הגיע ואנחנו נסיים בזה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות, נזכה ללמוד מההפטרה הזו את הדברים היפים שיש בה, נזכה בקרוב לראות בגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. מחילה. כבוד ידידנו הגאון רבי יצחק בן פורת, פה מפיק מרגליות, שווה לכם לשמוע, בן פורת יוסף.